שלום, אני דוקטור נועה אלבלדה. היום נדבר על המערכת האנדוקרינית שלנו שמפרישה חומרים כימיים שנקראים הורמונים, ונבין את הקשר ההדוק בינה לבין המוח. דמיינו את המצב הבא. אתם משוטטים בגינה ביום אביב נעים, שקועים במחשבות שלכם. פתאום משהו ארוך זז לכם במהירות בין הרגליים. הלב שלכם מתחיל לדפוק במהירות, אתם מתחילים להזיע, הבטן שלכם מתחילה להתהפך, ואתם קופצים הצידה בבעלה וצופחים, נחש, נחש! פתאום אתם שומעים צחוק ממזרים מאחוריכם. אתם מסתובבים ומגלים שאיזה ילד החליט להתלוצץ על חשבונכם ומשך את הצינור של הגינה בין הרגליים שלכם. עכשיו הלב שלכם לאט לאט מעט את קצב הפעילות שלו, הבטן מפסיקה להתהפך, ואתם נרגעים. כולנו היינו במצבים כאלה. ולמרות שהתגובות שלנו הן אוטומטיות ואפילו בלתי נשלטות, הן דורשות תיאום מאוד מאוד מורכב בין המוח לבין הגוף. המוח מקבל מהגוף מידע על כל מה שקורה מסביבנו ברגע נתון. והוא צריך להחליט האם אנחנו עכשיו נמצאים במצב של שגרה או של חירום, ולפי זה לכוון את ההתנהגות שלנו. אזור מאוד חשוב במוח שמשתתף בתהליך הזה, הוא אזור שנקרא ההיפותלמוס. המוח משתמש בהיפותלמוס בשביל לשלוט על הגוף ועל המערכות הפנימיות שלנו, באמצעות זה שההיפותלמוס שולט על הפרשה של חומרים כימיים שנקראים הורמונים. ההיפותלמוס יושב בעומקו של המוח, ויש לו רשת ענפה של קשרים עם המון המון אזורי מוח אחרים. הוא מקבל מידע מאזורים סנסוריים, שמספרים לו על מה שמתרחש עכשיו בעולם החיצוני. הוא מקבל גם מידע מאזורים רגשיים שאומרים לו איך אנחנו מרגישים ברגע נתון. והוא מקבל מידע גם מאזורים קוגניטיביים ואזורים שקשורים לזיכרונות. בצורה כזאת הוא יודע לפרש כל מצב ומצב שבו אנחנו נמצאים, ולייחס לו את החשיבות הנכונה. עכשיו בואו נענה על השאלה החשובה, איך בעצם ההיפותלמוס מהמוח מצליח לנהל את המערכות הפנימיות של הגוף שלנו. הוא עושה את זה באמצעות מערכת שאני בטוחה שכולכם שמעתם עליה. וזאת מערכת שנקראת המערכת האנדוקרינית. המערכת האנדוקרינית מורכבת מאיברים מיוחדים שנקראים בלוטות. הבלוטות האלה יודעות להפריש חומרים כימיים, הורמונים, שבדומה לנוירוטרנסמיטורים, זוכרים? אותם חומרים כימיים שמשתחררים אצלנו בתוך המוח, גם ההורמונים בעצם יודעים להיקשר לקולטנים, רצפטורים, ולחולל השפעות בגוף. כמו שאתם רואים, כמעט בכל איבר ואיבר בגוף שלנו יש בלוטה. איפה אנחנו פוגשים את זה ביום-יום? בהמון מצבים. למשל, כשאנחנו גומרים לאכול, רמות הסוכר בדם שלנו עולות. בלוטה, שנקראת הלבלב, מפרישה הורמון בשם אינסולין. וההורמון הזה מאותת לתאים שבגוף שלנו לספוג עליהם סוכר פנימה. כך רמות הסוכר בדם שלנו ירדות בחזרה. עוד דוגמה שמוכרת לכולנו. הורמוני מין. בלוטות המין שלנו, שחלות ואשכים, מפרישות הורמוני מין כמו אסטרדיול וטסטוסטרון. וההורמונים האלה משתתפים בתהליכים כמו הריון, הזדווגות, חשק מיני. דוגמה נוספת היא הורמון שנקרא מלטונין. מלטונין הוא הורמון שמופרש מבלוטת האצטרובל, והוא גורם לנו לתחושת ישנוניות. כשהוא מופרש בערב, הוא מעורר בנו את החשק ללכת לישון. חשוב לציין שבלוטת הלבלב ובלוטת האצטרובל הן בלוטות פשוטות יחסית, שלא נשלטות ישירות על ידי המוח. לעומתן, בלוטות המין ובלוטות אחרות לא יכולות לפעול בלי לקבל איתות מהמוח, וספציפית מההיפותלמוס. ולכן אופן השליטה בהן יותר מורכב. בואו נבין קצת את ההבדל שבין נוירוטרנסמיטורים לבין הורמונים. נוירוטרנסמיטורים משתחררים למרווח הסינפטי, מנוירון לנוירון. לעומת זאת, הורמונים משתחררים למחזור הדם הכללי של הגוף. וכל תא בגוף שיש לו את הקולטן המתאים, יוכל לקלוט את אותו הורמון ולהגיב עליו. אפשר לדמות את התקשורת בין נוירונים לשיחת טלפון בין שני אנשים.
לעומת זאת, המסר ההורמונלי יותר מזכיר שידור רדיו. כל מי שיש לו את המקלט שמכוון לתדר הנכון, יוכל לקלוט את השידור הזה. בדיוק מהסיבה הזאת, בגלל שהמסר ההורמונלי מתפזר בגוף בצורה כל כך נרחבת, יש למוח מנגנון שהתפקיד שלו למנוע שחרור יתר של הורמונים. ברגע שהרמות של ההורמון עולות בדם, חלק מההורמונים נכנסים לתוך המוח ומגיעים להיפותלמוס. בצורה כזאת הם מאותתים להיפותלמוס שיש רמות גבוהות של ההורמון בדם. והמוח יודע שצריך עכשיו להפסיק את ההפרשה של ההורמונים ולתת לרמות לרדת בחזרה. במשך שנים רבות, הורמונים נחקרו בעיקר בהקשר של ההשפעה שלהם על הגוף. אבל מחקרים מהשנים האחרונות מראים שיש להם השפעה עצומה על המוח, ולכן כמובן על ההתנהגות שלנו. למעשה, אי אפשר להבין את הפעילות של המוח בלי להבין את האינטראקציה שבינו לבין המערכת ההורמונלית. בואו ניתן כמה דוגמאות לאינטראקציה הזאת שבין המערכת האנדוקרינית לבין המוח. למשל, במהלך העוברות, הורמוני מין חודרים לתוך המוח, ושם הם יכולים להשפיע על המבנה והתפקוד שלו. לטווח הארוך, ההשפעות האלה ניכרות בנו עד הבגרות. יותר מזה, הרבה מאוד הורמונים, ברגע שהם חודרים למוח, יכולים לשמש כנוירוטרנסמיטורים, ובצורה כזאת הם יכולים להשפיע על הפעילות החשמלית של המוח. עוד דוגמה היא קבוצה של הורמונים שנקראים הורמונים נוירופרוטקטיביים. אלה הורמונים שחודרים למוח והתפקיד שלהם הוא להגן על הנוירונים ולשמור עליהם מפני פגיעה. למשל, במצב של שבץ או פגיעת ראש טראומטית. החדירה של ההורמונים האלה לתוך המוח משפרת את הסיכויים שלו להשתקם מהפגיעה. איזה מסר אני בעצם מנסה להעביר פה? אמרנו שההיפותלמוס, בעזרת הקשרים שלו עם אזורי מוח אחרים, קולט גירויים מהסביבה, מייחס להם משמעות ומייצר תגובות גופניות ורגשיות שמאפשרות לנו להגיב לגירויים האלה ולפעול בעולם. זה ממחיש את הקשר ההדדי שמתקיים כל הזמן בין העולם למוח ובין המוח לעולם. הקשר הזה חשוב מאוד בעיצוב ההתנסויות היומיומיות שלנו. היי נועה. שלום. אז מה שסיפרת כאן נשמע שההורמונים לא רק משפיעים על המצב הגופני שלנו, אלא ממש על המצב הפסיכולוגי שלנו. נכון, זה נכון מאוד. אנחנו יודעים שבעצם הורמונים יש להם השפעה עצומה גם על המערכת הרגשית שלנו, גם על המערכת הקוגניטיבית שלנו. אני אתן דוגמה שכולנו מכירים. יש לנו בגוף בלוטה שנקראת בלוטת האדרנל. כשאנחנו במצב של לחץ או של סכנה, הבלוטה הזאת מתחילה להפריש הורמוני לחץ כמו אדרנלין וקורטיזול. ההורמונים האלה בעצם מכניסים אותנו למצב של עוררות רגשית, והם אמורים בעצם לעזור לנו להתמודד עם מצב הסכנה. ברגע שהסכנה עוברת, הגוף שלנו יכול לחזור למצב של רגיעה. יותר מזה, אנחנו יודעים היום שאנשים שיש להם בעיות הורמונליות או איזשהו חוסר איזון הורמונלי, אחת מתופעות הלוואי שזה, זה למשל חוסר יציבות רגשית. וההפך, כל מיני הפרעות רגשיות, כל מיני הפרעות פסיכיאטריות, יכולות בעצם לנבוע ממצבים של חוסר איזון הורמונלי. אז זה אומר שיכולות שיש אנשים שמסתובבים דיכאון או חרדה או כל מיני בעיות פסיכולוגיות שהן בעצם המקור שלהם הן בעיות הורמונליות. נכון, זאת נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, כי זה אומר שאנשים שמטפלים בבעיות נפש, כמו פסיכולוגים ופסיכיאטרים, צריכים להיות מודעים לזה שהאדם שעומד מולם וסובל מהבעיות האלה, יכול להיות שהבסיס לכל הבעיות זה איזשהו חוסר איזון הורמונלי. נתראה בסרטון הבא.